אני זיו מן, משוחרר לפטיני כבר למעלה משנה, אבא חטוב, בעל חטוב. גבר חטוב באופן כללי. בהחלט כן. כל החיים שלי אני הייתי שמן, ותמיד המבט המאוכזב של אמא שלי שזה לא מצליח, מלווה אותי לאורך כל השנים, ואז ראיתי את הכתבה על אבא חטוב. היופי בשיטה הזאת היא שבעצם אתה לא לבד. התהליך הרזייה הוא מתחיל בזה של מה אתה אוכל ומה אתה לא אוכל, אבל ברגע שאתה מרגיש את השינוי, זה כבר נהיה הרבה מעבר לזה. איך אני הופך לבן אדם הרבה יותר טוב בכל מיני פרמטרים בחיים שלי. זה שם אותך במקום כל כך טוב, שאתה רק רוצה שזה ימשיך לנצח.